טוב, ברוכים הבאים למפגש האחרון. עכשיו הגענו לספר שמונה. מפגש האחרון? מפגש האחרון, בסדרת המפיקים. אתה גולת הכותל, אתה הדובדבן. אחרון. אתה הדובדבן? המאסף. כן. זה לואי להב, נראה לי שלא זקוק ליותר מדי אינטרודקשן, אתם מן הסתם מכירים אותו. אולי המפיק הבכיר בארצנו, שהביא גם את ה... את הרוב, את הסאונד של הרוק הישראלי, מתמוז, עבד קודם עם ספרינגסטין באמריקה, ובעצם הפיק כל שם גדול בארץ משלום חנוך עד קרן פלס, אפשר לומר? משהו כזה? גם. וכל מה שבאמצע? נראה לי שהוא יספר לכם, את היתר, ואתם מאוד מוזמנים לשאול שאלות וכמה שיותר. זאת ההזדמנות שלכם. אוקיי. מה זה, כולם פה תלמידים באח זה, או שזה גם... גם וגם. חצי חצי חצי. מוזיקאים ומפיקים ו... טכניקה וטכנולוגיה ו... טכנאים. אוקיי, אז מה, את תובילי אותי או שאני... אני לא ככה עושה את זה הרבה, אבל הנה, אנחנו פה. אני פה, אתה זקוק לי, אני פה. אני כבר עושה את זה המון המון שנים. גם אני פה וגם הם שם. אוקיי, אני כבר עושה את זה המון המון שנים. התחלתי גם כן בבית ספר כזה בניו יורק, שלמדתי שם טכנאות. לפני זה ניגנתי בגיטרה הרבה שנים, ואז לאט לאט עזבתי את זה ועברתי לכפתורים, וזהו. והתחלתי להפיק, אני חושב ש... לפני המון שנים, אני כבר לא זוכר כמה, המון המון שנים. למדתי מהרבה אנשים בניו יורק, כשהסתובבתי שם, והמון מפיקים, עבדתי בתור טכנאי שלהם, בהתחלה עוזר טכנאי, לאט לאט טכנאי שלהם, התחלתי להפיק בעצמי, וזהו, עזבתי שם, אחרי שעבדתי עם הרבה אנשים שלימדו אותי המון המון דברים, שיישמתי את זה עם השנים. זה אלה היו עוד לפני שהיה מחשב, עוד לפני שהיה... מישהו היה מסונכן לאיזשהו קליק אי פעם איפשהו, גם לפני שבכלל היה טונה, אני חייב להגיד. לא זוכר שאי פעם בימים ההם היו נכנסים מוזיקאים ומכוונים עם טונרים, אלא הכל לפי האוזן, הכל היה צריך לנגן, ועד שזה לא, עד שזה לא בא בזמן שכולם מנגנים, זה לא קרה. וזה כבר, זה מה זה שונה היום, אני אבל נסעתי את כל ההתפתחות הזאת עד היום. אני גם מתעסק עכשיו עם המחשב די בקיא בטכנולוגיה, ואני חושב שעברתי את כל השלבים מאנלוג הכי פשוט והכי, לא יודע מה, מגניב אולי, עד להמצאת הסינכרון והמחשב. זהו, חזרתי לארץ. אז לא, אז בימים ההם עבדתי כבר עם ספרינגסטין, היו עוד אנשים שעבדתי איתם, אני לא ממש יודע אם אתם מכירים. עבדתי עם דם יזע ודמעות, אולי אתם מישהו מכיר? כן. מכירים? זה להקה קטנה. זה להקה קטנה. בחורה בשם מלאני, בטח אף אחד לא שמע עליה. לא, נכון? מלאני מהאירוויזיון? לא, לא היה קיים אז, אנחנו מדברים על 70 ו... 70 אחורה. המון שנים אחורה. הייתה מישהי גרמניה בין אוניברסיטה. כמה שנים? לא אותה אחת. וזהו, איך אני יכול להמשיך משם? כבר התעסקתי באולפנים, בהתחלה טיפלתי כבלים כמו כולם, לאט לאט התחלתי לעשות, די מהר התחלתי להיות טכנאי של אנשים ולהפיק פה ושם. אני התחלתי בימים שטופים היו מוקלטים בבוטקים קטנים, אם אתם מכירים את הסאונד של שנות ה-70, הכל היה נורא קרוב ונורא יבש, ולאט לאט התחלנו לדעת ש... עם הזמן, עם ההתפתחות, התחלנו לדעת ששווה להשתמש
באמביאנס של המקום, שזה לא היה בימים ההם, הכל היה נורא קרוב ונורא ישיר, ומה שהיה חשוב בעיקר זה היה הביצוע, הפרפורמנס. זה אחד השיעורים הכי חזקים שלמדתי כשהייתי צעיר בארצות הברית, לזהות ולנסות להגיע למצב שהביצוע יהיה מושלם. אבל אז הכל היה לייב, לא היה, כמו שאמרתי קודם, לא היינו מסונכנים לשום דבר, אי אפשר היה לתקן כלום. חזרתי לארץ והתחברתי לאולפנים שקראו להם טריטון, מכיר? כן. ושם פגשתי את שלום חנור והתחברנו יפה והתחלנו לעשות את הדיסק של תמוז. תמוז זה הייתה להקה שאולי אתם מכירים, הרבה מכירים, וזאת הייתה עבודה ראשונה שלי בארץ. חשבתי שהכל ככה, אבל התברר שזה לא ככה, שכאלה דברים לא באים כל יום. ועבדתי שם, עבדנו על הדיסק הזה המון המון זמן. היו שם, טוב, אתם מכירים את הצוות הפועל שם, הייתה עבודה מאומצת המון המון זמן, הדיסק הזה לא מיד יום הצליח בזמנו. זה הוקלט לייב, כמעט הכל, כמעט כולם ניגנו ביחד, אולי עשינו קצת אוברדאב אחר כך עם גיטרות או משהו כזה, עוד בימים שלא ממש עשו הרבה אוברדאבס. אף על פי ש... טוב, זה, אני חוזר אחורה לספרינגסטין. אני קלטתי שם, עוד לא היו 24 ערוצים, היו המכונה הכי חדישה שהייתה לנו שם, זה 16 ערוצים. ואני עשיתי עם ספרינגסטין עבודה ש... עשיתי שלוש תקליטים איתו, והשלישי היה מטורף. הקלטנו המון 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 ערוצים, וכל הזמן היה צריך לעשות פרימיקסים ולעשות, להקפיץ מערוץ לערוץ, כדי שזה... אני, אם מישהו מכיר את השיר Born to Run של ספרינגסטין, אז יש שם סקסופון סולו שהוקלט על איזה 14 או 12 ערוצים, והקפצתי, כל הזמן היה צריך לעשות ככה, לנסוע עוד פעם, לא הצליח עוד פעם, להקפיץ, ולסוף להפוך את זה לערוץ אחד. ככה עשינו, בסוף זה נשמע כאילו שיש שם איזה 60 ערוצים, אבל זה היה ממש הקפצות. למה הייתם צריכים לעשות את זה? כי אם אתה רוצה לשים רית'ם סקשן, ואתה רוצה לשים כינורות, ואתה רוצה לשים 4 גיטרות אקוסטיות, וגיטרות חשמליות, וכינורות, ועוד סולו פה, עוד סולו שם, וזה לא נעשה לייב, אלא אוברדאבס, כמו שעושים היום, נגמרו לך ערוצים, אחרי 16 ערוצים זה לא המון. יש איזה פרויקט שמישהו פה עושה שלא פחות מ-50 ערוצים על הדבר הכי פשוט שיש? אז אתה יכול לתאר לעצמך, מה זה המגבלה של 16? כשהגעתי לארץ והגעתי לטריטון, גם אז היו 16, עוד לא היו 24, האמת. אולי היו כבר, אני לא זוכר. אבל העבודה הראשונה שעשיתי לא הייתה כל כך עמוסה, הייתה די מצומצמת מבחינת כמה אנשים ינגנו שם, ורוב העבודה שעשיתי עם תמוז, מעבר לזה שעשינו חזרות הרבה עם לקראת ההקלטה, היה הביצוע של האנשים, הביצוע, השירה של שלום, השירה של אריאל, זה היה מה שאליו כיוונתי כל הזמן. זה היה משם, זה היה ה-DNA שלי שם, זה מה שעניין אותי בעיקר מתוך כל הדברים האלה. השירים שם היו מדהימים. היום מרוב שיש כל כך הרבה חומר ואנחנו כבר לא ממציאים הרבה,
לבחור את השירים הנכונים היום זה הדבר הקשה. אז זה היה יותר פשוט. העומס לא היה כל כך, לא היה כל כך גדול, היו מעט אנשים שעושים הרבה דברים טובים, ולאט לאט, עם הזמן, זה נהיה יותר ויותר קשה. עוד כל מיני דברים ש... שהייתי חצי טכנאי, חצי מפיק, אני נדמה לי שעשיתי, אני יודע מה היה אחרי תמוז, נדמה לי שהיה להקה בשם ששת, אני לא יודע מי אתה אומר, הייתה יהודית רבית שם, היו שם, אתם מכירים, פחות או יותר. זה היה יחסית קל, כי האנשים ידעו שם, כבר אני הגעתי כשהם כבר ידעו את התשירים וניגנו, כל מה שהייתי צריך זה לדעת לתרגם את זה לטייפ. לא, שוב, לא היה קליקים, לא היו מסוכנים לשום דבר, פשוט ניגנו. ועד שלא יצא טייפ. גם, אנחנו עובדים על סרט של 2-inch, וזה מוגבל כמה אתה יכול, כמה טייקים אתה יכול לקחת, ואז אתה צריך למחוק שוב ושוב ושוב. אבל בכל זאת, הביצוע היה מה שאליו דחפתי כל הזמן, וכשהיה קסם, זה היה העניין. גם אם היו פשלות טכניות או דברים כאלה, ברגע שהיה הקסם, ברגע שזה, הכל התלבש פיקס וכולם, זה נתפס, אז זה הטייק שלקחנו, ואז חותכים את הסרט, שמים אותו על סליל אחר, ונשאר שלושת רבעי סרט. ואז לאט לאט, עד שלא נשאר סרט, ממשיכים הלאה, שמים סליל חדש, וסליל חדש. סלילים כאלה היו, עלו הרבה כסף, וחברות התקליטים לא ממש נתנו עשרות סלילים. היינו צריכים לעשות, נגיד, דיסק בשלושה, ארבעה סלילים כאלה, שכל שיר, כל סליל כזה נכנס אולי ארבעה שירים, חמישה שירים. אז זה בערך היו המגבלות, אבל אני זוכר את המגבלות. היום, כשאני מסתכל בדיעבד, המגבלות היו טובות מאוד לנו. כי היית צריך להתאמץ ולעבוד נורא קשה כדי להגיע לדבר עצמו בזמן שזה קורה, ולא לא היה את האפשרות לעשות שוב ושוב ועוד ככה, וניקח מפה וניקח מפה. אבל ערכתי דברים בתמוז, נדמה לי שגם ערכתי דברים בששת. לא, אתה שם את הסרט על בלוק כזה, בבלוק יש חריץ, ואתה עם סכין גילוח אתה חותך את הסרט, אתה קודם כל יושב על המכונה, עושה מסובב, שומע בדיוק איפה אתה רוצה לחתוך, אם יש בייס דראם שאתה רוצה ליפול עליו, אז אתה שומע, אתה רואה, אתה מסמן בעת, בלורד כזה, זה סוג של עת לבנה כזאת, שם את זה על הבלוק, חותך את הסרט, ואז מתחיל לזרוק את הסרט למטה, עד שאתה רואה את הסימון הבא שלך, של אותו חלק שאתה רוצה, שם את זה ביחד, סרט, חותך את זה, חותך את הצדדים, בודק שאין קפיצה, שומע, זה הכל בסדר. זה בערך היה סוג העריכה שהתעסקנו איתו. לא היה קרוספייד שם. קרוספייד לא היה שם, אין מצב. היית צריך לחתוך את זה ממש בול. עכשיו, צריך לחתוך את זה ככה, כי זה בכל זאת 24 ערוצים. אם אתה חותך ככה, אז אתה שומע את ה... אם אתה חותך ישר, אז כולם חוטפים את החיתוך בבת אחת, אז אתה שומע את הפוף. אבל אם אתה חותך ככה, לא שומעים, כי כל ערוץ מקבל את זה ב-time difference, כאילו, בזמן אחר. זה היה העריכות. אחר כך נדמה לי ש... פגשתי בחור בשם דיוויד ברוזה, די יחסית, די מהר, אני חושב, זה. והוא השמיע לי שירים שהוא חולם לעשות, והתחברנו ביחד ועשינו את דיסק שקראו לו האישה שאיתי לפני... הדיסק הזה, עבדנו עליו שנה. איך הדיסק הזה נעשה, אולי אתם מכירים, זה דיסק נורא יפה, והוא נעשה על ידי זה
חשבתי שכל העיבודים יכולים לשבת אצלו בידיים, שהוא ניגן נורא יפה. אז עבדנו המון זמן על העיבודים, על הסנכון בינו ובין הגיטרה שלו, איך העיבוד יושב, ברגע שכבר היה לנו את זה, אז חיברנו לשם עוד קבוצה של אנשים, קבוצה של נגנים, אצלו במרתף, ועשו חזרות. דווקא שם כבר התחלנו לחשוב על איך עושים שירים ארוכים כל כך ולא עפים מהטמפו. אני עשיתי פעם דיסק עם גידי גוף שקראו לו דרך ארץ, ואני חייב להגיד שם, היום אני שומע את זה, אם אתה רוצה לסנכרן את זה, זה בלתי אפשרי. ה-BPM מתחיל ממקום מסוים, זה מגיע לאולי 10-12 BPM יותר, כל שיר עולה למעלה. יכול להיות שהקוקאין בסביבה זה מה שעשה את כל הטיפוס הזה, אבל בכל מקרה זה היה. ועכשיו אצל דיוויד זה יושב די על הביט. וכדי שזה יישב משהו על הביט, רציתי שזה יהיה קצת מנטרי כל הסיפור הזה, ולתת לנגנים לנגן 7-8 דקות על שיר, אין מצב שזה לא יעוף. אז דווקא שם היה לי מישהו ספציפי, בחור ארגנטינאי פרקשניסט שישב עם מטרונום כזה ונתן על הקאובל את הקליק וכולם שמעו אותו, וזה היה Human Click. בכל הדיסק הזה יש Human Click. עכשיו אם יש תזוזות אז זה יהיו, אבל התזוזות לא נוראיות. הדיסק הזה די ישב יפה לעומת האור של גידי, שזה פשוט מתחיל ונגמר. אבל זה רע שזה... כאילו, למה זה היה כל כך חשוב לך שזה יישב על טמפו? בדיסק, בעצם גידי לא עניין אותי שזה אף. זה לא עניין, זה האנרגיה שקרתה עם השירים, שזה יתגבר ויתגבר, גם הטמפו יתגבר, זה לא הפריע לי. אצל דיוויד רציתי שזה יהיה קול, שזה כל הזמן יהיה מנטראי, שזה יהיה רגוע, שזה לא יהיה מחלת ים כל כך, כי זה יחסית דיסק יותר רך, ורציתי שהוא יהיה כזה. הדיסק הזה, יש סיפור מעניין בעניין הזה. אני, אם אתם שומעים, מישהו מכיר את הדיסק הזה, אז הוא נשמע נורא נעים ורך ורומנטי, אבל אני נזכר, הבאתי את מיקי שביב, שהוא נגן בס, היה איזה מתופף ארגנטינאי שכל הזמן לחצתי עליו שינגן חזק, וינגן חזק, וילחץ, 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 עד שמיקי שביב התפוצץ עליו, למה אתה קופץ? למה אתה רוצה שהוא יעשה ככה? לימים שלחתי למיקי מיקס הראשון, ואמרתי לו, הנה, אתה רואה למה? שמתי את התופים מספיק מאחורה, והגיטרה של דיוויד הייתה קדימה, והאנרגיה של הבחור הזה הייתה כל כך חזקה וכל כך... כל כך עצבנית מהלחץ ששמתי עליו, שיכולתי לשים את זה מאחורה, way in the back, אבל בכל זאת זה הרגיש מתוח, האנרגיה מורגשת שם מאוד מאוד חזק, אבל הוא ניגן, אבל סך הכל התוצאה הסופית היא נעימה ורכה, אבל מלא באנרגיה, מתח פנימי כזה. רציתי לעשות סאונד קצת שונה, מיוחד. אז החלטתי שלא יהיו גיטרות בדיסק הזה, הכל יהיה סינתסייזרים. עכשיו אנחנו מדברים על... מה זה, 79? אנחנו מדברים על מצב שעוד לא היה מחשב. היה סינתסייזרים והיה מכונת תופים. הדיסק הזה נעשה עם מכונת תופים, סינתסייזרים, והדבר היחידי שהוא חי, שהוא לא סינתטי, זה הפסנתר. קראו לו לדיסק הזה תבקות של שלמה ארצי, אני לא יודע אם אתם מכירים או לא, אבל תקליט שהוא מאוד, מאוד מפורסם, הכל שם סינתטי, עוד לפני שבכלל ידענו מה זה. היחידי שידעתי, שהבנתי, כשחיפשתי, היחידי שידע איך לתכנת מכונת תופים, שקראו לו מכונת תופים לין דרום, זה היה איזר אשדוד, הבאתי אותו, אמרתי לו, איזר, אתה תכנת, ככה הוא תכנת את התופים על הכפתורים הקטנים של הלין, עוד לא היו זה, הוא תכנת תופים, ג'ונו
נדמה לי שהיה ג'ונו שם. את כל הדיסק עשינו ככה. ולא היו גיטרות בדיסק הזה, ושלמה ממש נגנב מזה שלא היו גיטרות בזה, שזה לקח אותי לחוות וחיטים לעשות בירור למה אני לא מסכים לשים גיטרות. אז אמרתי לו, תשים, לא, אין בעיה, בוא נשים. אז הוא הביא את כל הגיטריסטים בעולם, הקלטנו, אבל אני הייתי כל כך עקשן וכל כך ראיתי מה שאני רציתי לשמוע, שגם אחרי שזה הוקלט, זה מחקתי והשארתי את הדיסק כמו שהוא היה. הוא הוציא את השיר הראשון ברדיו, כל כך אהבו את זה, ואז הוא שחרר וויתר. אבל זה היה מלחמה מסוימת בין אומן למפיק. והמלחמה הזאת רק התחילה. הדיסק הבא שעשיתי עם שלמה קראו לו לילה לא שקט. שם חיברתי את רביב גזית, הוא לימד באקדמיה מוזיקה אלקטרונית, הוא היחיד, והיה לו סינתסייזר שקראו לו, היה לו, איך קראו לזה? סינקלוויר. סינקלוויר זה היה חתיכת מפלצת ענקית כזאת שדגם על 100 קילו הרץ, אמנם 16 ביט אבל 100 קילו הרץ, וזה היה סינתסייזר שאפשר היה לעשות ריסינתסיס היחידי שידענו. וכל מה שאמרתי, ערבים, אני חולם שאנחנו נעשה פדים מהקול של שלמה. והדבר היחידי שאפשר לעשות זה בסינקלוויר. הוא אמר, אפשר לעשות את זה בסינקלוויר, אבל אי אפשר להשתמש בסינקלוויר כי האקדמיה לא מרשה. אז והוא לימד על סינקלוויר, אז החלטנו שאנחנו בלילה הולכים, כל לילה, שסוגרים את האקדמיה, קופצים את הגדר, עושים מ-1 בלילה עד 4 בבוקר עבודה, וככה עבדנו שבועיים, קפצנו את הגדר, וכל פעם, ושלמה נגנב מזה, הוא לא היה מוכן לבוא לקפוץ את הגדר אף פעם, אבל כל פעם היינו באים ומראים לו מה אנחנו עושים. דברים יפים יצאו שם, סינקלוויר, היה לו סיקוונסר פנימי, שיכולת, עשינו ריסינתסיס מהקול של שלמה, ואז והיו סיקוונסרים פנימיים, לא כמו היום שאתה דופק פלאגין ויש איזה סיקוונסר שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. פה שמה זה היה מאוד מסובך לעשות סיקוונסות, ועשינו רנדום סיקוונסס כמו, והתחלנו לשמוע, ודברים יצאו יפ, כל מיני ריפים שהיום כולם חושבים שהיום זה נשמע כאילו שמישהו כתב את הריף, או כמו למשל, אולי אפשר לשמוע, אין פה יוטיוב או משהו כזה, לא משנה. שדות של אירוסים, מישהו מכיר את השיר הזה? די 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 די, זה נראה כמישהו ניגן את זה, זה לא, הסינקלוויר המציא את זה. שמנו את האקורד וכל מיני סיקוונסרות באו, פתאום הסיקוונסר הזה הופיע, אמרנו יאללה הנה זה, זה מגניב, זה מגניב, ולקחנו את הסיקוונסר הזה, וזה נהיה הליין של הדיס שיר הזה. זה היה רנדומלי כאילו? רנדומלי, התחיל בתור רנדומלי, אחר כך recaptured it, ואז זה נהיה הליין של השיר הזה. ואז, הדיסק הזה, המלחמה עם שלמה כמובן הייתה קשה, עוד בימים שהיה לי כוח להתכסח, והוא החליט שהוא גונז את הדיסק, הוא לא סובל את זה וזה וזה, ואני אמרתי לו בבקשה, אז באמת לא יצא הדיסק הרבה זמן, הוא ניסה להפיק עם אנשים אחרים את אותם שירים, ובסוף הוא נכנע ושחרר את זה. היחסים בין מפיק ואומן זה עסק לא פשוט, תלוי באיזה עומק אתה נכנס לדברים. יש כל כך הרבה סוגים של דרך להפיק. אני יכול להיכנס לחדר ולשמוע להקה מנגנת ולהגיד וואו, זה מושלם, אז כל מה שנותר לי לעשות זה לתרגם איזה מגניב לסאונד באולפן ולמצוא איזה סאונד ולהשתמש במה שהם כבר עושים. יש כאלה דברים, יש כאלה שאתה נכנס ואתה נכנס יותר לעומק של הדברים, שאתה מתעסק עם השירים עצמם. יש לפעמים שהחברת הקליטים אומרת הנה אלה השירים, צריך להפיק. בימים שהיו חברות הקדימה, היום כבר אין כמעט, נכון? לפחות לא מחתימים אנשים חדשים מי יודע מה. ו
עם שלמה, בתקופה ההיא זה היה עבודה מאוד, מאוד אינטימית וסיזיפית וקשורה לרגשות, ואני נכנסתי לזה עמוק וחזק והמון המון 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 כסח היה ואי הבנות, אבל זה לא היה מצב ש הוא אומר, לא, אני לא יכול לעבוד איתך יותר, זה לא היה. זה היה ברור שאנחנו שנינו נלחמים על אותו דבר, וכל אחד מהצד שלו. אני מודה שבשנים האחרונות, שהוא כבר ילד גדול, וכל מה שהוא אמר, כולם אומרים כן, אז אני כבר גם כן התחלתי להגיד כן, ונשרתי מהעסק, כי עייפות החומר, אבל בימים ההם, היה היחסים בין אומן זה תלוי. שם איתו זה תמיד היה מלחמות, תמיד היה לבוא לאולפן זה עם כאב בטן ולעמוד על שלך והוא לעמוד על שלו. אני חייב להגיד שהדיסק הבא שעשיתי איתו שקראו לו חומי לאוגוסט כבר היה קצת יותר סינכרוניזציה בינינו. שם, סוג השירים שהוא עשה, אני די עשיתי, שמתי לעצמי משהו שהולך איתו די עד היום. אמרתי, אנחנו נעשה רבעים על הבייס דרום, שמיניות על הבאס, כל הדיסק. אתם יכולים לשמוע את הדיסק הזה, זה ככה כל הדיסק הזה. כל השאר הסתובב סביב זה. וכל שיר הפכנו אותו לכזה. יש שמיניות על הבאס, בייס דרום. חצי מהדיסק הזה הוקלט חי. זה השיר, זה הדיסק הראשון שהצלחתי להביא את שלמה למצב שהוא יחסי חזרות עם נגנים לייב. לא, עד אז הוא לא יכול היה לסבול שנגנים עוד אנשים נגנים לייב. תמיד היה או בן אדם אחד מנגן או זה, או שתזמורת הייתה מנגנת והוא היה בא ושר. לייב עוד לא היה לו שום דרך לעשות את זה. זה השיר, אחרי הדיסק הקודם כבר צריכתי לשכנע אותו, או לצעוק עליו, או לקבל צעקות, או לחטוף. אורלי יניב עשתה תוכנית רדיו על המריבות שלנו פעם. יש איזו תוכנית רדיו כזאת, ששומעים אותו צועק עליי, ואני צועק עליו, והוא בוכה, ואני בוכה. יש כזו, יש תוכנית... זה פרודוקטיבי אבל? אני חושב שכן. יש מצב שאתה עושה דיסק. אני עשיתי עם שלום חנוך דיסק שקראו לו אדם בתוך עצמו. זה היה full of love, הכל היה מושלם שם, באהבה גדולה ובשמחה גדולה והרמוניה גדולה, ואני מאוד אוהב את הדיסק הזה עד היום, וזה לא פחות טוב מהזה, זה לא חוק שצריך, בתקופה ההיא, במצב הספציפי הזה, כן, זה עבד טוב.